حاق ولا لا يلا لازال يوم متزيتين مبتزين كل ما شومر זה הרקע של הדברים. עכשיו היום עוזר לו, מטפל בו וכו' וכו'. אלא מה? שלפעמים הבן שלא מקבל את הסברים לשמוע להבין כל מיני דברים, אפילו דברים קטנים. אבא מתרגז ומקלל, צועק עליו, מקלל אותו. אז זה מגיע לקריאה שלפעמים הבן עושה דברים שיכולים לגרום נזק לאבא או יכולים לגרום נזק לעצמו. אז מה השאלה? השאלה היא מצד הבן. הבן מרגיש שזה אבא שלו. זה אבא שלו. יש לזה מחיר שיסבול. השאלה היא, אז אם הוא שואל שתי שאלות, שאלה אחת. בשאלות, לכל דבר השאלות ותועלת, נכון? תרונות חסרונות, אבא שלך, אתה מעריך אותו? שאלה. אם נגיד יש לך רגל, שהרגל שלך עושה לך בעיות, מה אתה עכשיו מעיף אותך, חותך אותה? לא, אתה סומד, אתה אומר, זה הרגל שלי, זה חלק ממני, אני מקבל את זה, זה מה יש. יש לו פה בעיה של הילד מול עצמו, מה הוא רוצה. אם אתה חשוב לך קשר עם אבא שלך, יש לזה מחיר. זה אבא שלך, אתה חושב שזה ילד שלך. חשוב לך קשר איתו? כן, יש לזה מחיר. לא חשוב לך קשר איתו? יש דלת. מאוד פשוט. לא? העניין הוא שהדלת היא חצי דלת לא שלו. לא משנה, לא משנה, לא משנה. בסדר, בסדר, אז תמצאו לזה פתרון, אז תמצאו פתרון. זה ימצאו פתרון, עכשיו זה ימצאו פתרון. העניין הוא שהאבא צריך טיפול. צריך, יכול להתנות, להגיד לו אתה מקלל, אין תרופות, אין מזון. אוכל לטפל בך בתנאים שלי. אתה מרים את הכל, מרעיב אותו עכשיו. לא מגיע לרמה הזאת, אבל... למה לא? להגיד לו, תקשיב, אתה רוצה, יש פה חוקים. אתה רוצה שנמשיך לעזור לך? כן. יש חוקים, תכנס ותכבד אותי, אני הבן שלך, אני מטפל בך, אתה צריך לכבד אותי. לא, אני אבא שלך, טוב, אתה אבא שלי, אתה חזק, נכון? אז תטפל בעצמך. תגיד לך מה זאת אומרת, אבל כל החיים גידלתי אותך, תגיד לו, כשתמות, תתלמד לאלוהים. כרגע זה המצב. כרגע אני מטפל בך, ואתה תעשה את החוקים שלי. לא מתאים לך, תעזוב את העולם קודם. זה מה יש. אם הבן אומר, לא, אבל הוא אבא שלי, אני לא יכול לנטוש אותו. אוקיי, סבל. מאוד פשוט. לא? זה שולח בפרדוקס. מה? הוא שולח מוקים את הפרדוקס הזה. אין פרדוקס. מה שאלת עכשיו, משתי הצדדים, זה האבא, זה הבן, זה אמור לקבל כי יש לו ערכים מסוימים בגבילה שלו מול האבא. האבא לא יכול להשתנות כי כבר... אז מה הם סובלים? אז זהו, אז הוא שואל על... זה מה שאני מנסה לדבר. לא. שיש פה פרדוקס, הוא מחפש תשובה. תשובה, תסבול, תתרגל לסבול, או שתשתוק, כשאבא שלך מקלל אותך תשתוק, או שתעיף אותו משם, או שתסבול, זה מה יש, ממש לא אתה צריך לסבול בכל מקרה, או מאבא שלך, או מהרצון שלך להתגרש לאנשיך, ממש לא אתה צריך לסבול, תבחר ממה. או שאתה אומר לא, או שאתה יודע שאתה לסבול משניהם בצורה תאום וזנת. אבל למה לסבול? אם הוא מחליט, אם הוא מחליט... היא תמיד יש חיסרון. או שאתה מתנכר לאבא שלך, או שאתה מתנכר לזה שהוא פוגע בכבוד שלך, או שאתה גם רב איתו וגם הוא מתנכר אליו, ואז אתה סובל בשביל הצדדים באופן יחסי. או שלא אכפת לך מזה שיורקים עליך, או שלא אכפת לך מאבא שלך, או שאתה על האמצע. אבל איך אפשר לעזור לו שהוא... שהתגובות שלו יהיו מודדות. שהוא יבין לאבא? שלאבן. אבל זו שאלה כללית יותר, אבל זו סתם שאלה כללית. איך גורם לבן אדם להתנהל בצורה יותר מדודה? נכון, זו כבר שאלה כללית. זה לא דווקא במקרה הספציפי הזה. אמת? כאילו זה בכלל לא קשור לסיפור. אתה אומר בהנחה, מה עושים? מסבירים לו. יתרונות, אתה אותו דבר, יתרונות וחסרונות. תקשיב, אופציה אחת. שתמשיך להתנהג איך שאתה מתנהג. יש לזה אבל עלויות. יכול להיות שזה יגרום לאבא שלך נזק, יכול להיות שזה יגרום לך נזק. מה היתרון? שאתה מתנהג איך שאתה רוצה. מה החיסרון? העלויות.
אופציה שנייה, אתה לא רוצה לשאת את העלויות של ההתנהגות שלך, תספוג את העלויות שאתה צריך לשתוק. יתרונות וחסרונות. נגיד לו, מה האמת? זאת האמת. מה האמת? שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, כזה שיש לזה מחיר. אומרים לו את האמת. תקשיב, מותר לך לעשות מה שאתה רוצה, רק תדע כמה זה עולה. זה הכל. מה שאתה רוצה תעשה, תדע שאתה צריך לשלם את זה מתישהו. להסתכן בכך שתשלם, זה גם מחיר. הבעיה שהוא לא יודע למה לעשות, האיש הזה, לפי כשאני מבינה, כי הוא תפוס במוסריות של עצמו. הוא לא יודע מה לעשות, כי הוא לא רוצה לעצור בכלל. מה? לא, כי הוא, אני חושב שמצד אחד יש לו את הכבול, מצד אחד הוא רוצה מאוד להשתחרר, זה הקונפליקט דיבר על עצמו, בדיוק. אז זה צריך, פשוט צריך ל... קשה לו מאוד לעמוד מול המוסריות שלו, אני חושב. המוסריות שלו היא הסבל הגדול שלו, ולא האבא. המוסריות. זאת אומרת לו, אני לא יכול לזרום את אבא שלי עכשיו, זה אבא שלי. מצד שני, אני זורם אותם כל המדרגות. מצד שלישי, זה אבא שלו קונה את השיעה שלו, שזה החצי מהבית שלו. מה שיפה פה שזה נכון לגבי כל זוג ישויות שנצמדים אחד לשני, שמצד אחד זה מצמצם, מצד שני זה מרחיב, ואתה... מה אני רוצה? נכון, זה הצעה פעולה מציאות. יש יתרונות, אתה קיים, יש יתרונות וחסרונות. אבל בעצם יש את הקיים, יתרונות וחסרונות. לא, יש את הקיים בכלל. אבל פה אין פה... יתרון, אתה קיים, קורא כרצונך, חסרון, קורא גם כרצונך. אבל התחושה פה, במקרה הזה, התחושה שלי במקרה הזה, שהילד מרגיש חלש לעומת האבא שהוא מרגיש חזק, כמו שהאבא הוא חלש, חיצונית. הילד תמיד מרגיש חלש, בכלל מוסרית עם עצמו. עם עצמו הוא מרגיש חלש, ולכן הוא לא יכול לקום ולעשות כל מיני דברים שהוא היה רוצה לעשות, וזאת הבעיה. אולי הבעיה של הילד זה שהוא מרגיש חזק מדי, שהוא לא מבין שהוא צריך לכבד את אבא שלו. לא, הילד היה חזק, הוא לא היה לוקח חצי, הוא לא היה לוקח כסף מאבא שלו מכל הבית, שאני יודע שאבא לא... לא, אמרתי, הילד מרגיש חזק מדי, הוא צריך להרגיש שהוא יותר חלש. אמרתי, הפוך, אולי הילד מרגיש, בעיה של הילד שהוא מרגיש חזק מדי. הוא לא מרגיש חזק מדי. אז אני אומר, אולי הוא מרגיש חזק מדי, אולי הוא צריך להרגיש יותר חלש, להגיד זה אבא שלי, אני צריך לכבד אותו. אם אני אפר לרגלה, הוא דרוך עליי. הוא לא יכול כי הוא מרגיש חלש. אני אומר, אולי הוא לא מרגיש חלש מספיק. הוא יסביר לך, תסביר לך בבקשה. הוא לא מרגיש חלש מספיק, הוא מרגיש... כן, הוא מרגיש חלש מספיק. הוא מרגיש חלש. לא, הוא מרגיש חלש, אבל לא מספיק. הוא מרגיש חלש וחזק בזמנית. הוא אומר, מה הוא מדבר אליי ככה? הוא לא מספיק חזק, להגיד לו עוף. אז הוא על האמצע, אז הוא שותי קנה. או שתגיד לכם, או שתגיד לו עוף. או שאתה לא שואל שאתה שפיל את הראש, או שאתה לא שפיל את הראש. למוסריות שלו, למוסריות שלו, שהיא הבעייתית פה. בטבע. אז המוסריות שלו, זה המוסריות שלו, זה לא... אני יודע איפה את מושכת את השיחה. לאן אני מושכת את השיחה? להיבט המוסרי של הדבר. כי גם זאת אותה בעיה של כולנו, שאני... מה אתה אומר כולנו? כן, כי אני, שכל דבר שאני סובלת ממנו... לא אכפת לי, כולנו? אני, בסדר, כל דבר שאני סובלת זה בגלל המוסריות הזאת, שאת לא מסוגלת לעשות את הצד, סליחה, לא מוכנה, זה אני חיילת כי זה סבתא שלי. למה קוראים לזה? למה קוראים למילה מוסר מוסר? זה עוד פעם, זה תפיסות. למה קוראים לה מוסר מוסר? מה זה? כי הוא מייסר. מייסר. בסדר, לא, אבל זה בדיוק ככה. נו, מה את רוצה? אז תיר, לא מוסרית. אז תיר, לא מוסרית, ואז מה יקרה? ואז גם יהיה לך איסורי מצפון, שאתה מוסרית. לא נכון, אז מה הבעיה? אז תיר, לא מוסרית, הנה פתרנו את הבעיה. לא תיר, הוא מוסרית. רגע, אבל אני מוסרית, איך אני יכול להגיד? אתה תהיה לא מוסרית, אתה לא אומר לא. אני אומר לך, תהיה לא מוסרית. אני לומד להיות לא מוסרית, כי אני יודעת שאין לא צריכה את המוסר כבר. אז למה? אתה יודעת, אני יכולה להיות לא מוסרית? רגע, אני יכולה להיות לא מוסרית כשיש לי כבר את הביטחון העצמי בעצמי, שאני לא אצטרך את המוסר החיצוני כדי לאלף אותי פנימית. כדי? זהו, לאלף אותי פנימית. הרי בדרך כלל המוסר... למה להלף את עצמך בכלל? ככה זה! אני מסבירה מה זה מוסר. מוסר... רגע, שנייה, איך הוא מוסר? אני צריכה... מוסר, מוסר זה דבר חיצוני, שאומרים... התנהגות מוסרית. התנהגות מוסרית. זה דבר חיצוני, שנה עד לשנות את הפנימיות. ואם את מרגישה שהפנימיות שלך, את כבר יכולה להלף את עצמך... את לא יכולה להלף. אלא בטוחה
בעצמי. לא, לא, מוסריות, לא. אז לא, אז אני, אז אני טוב. אז כן, מה? שלא תדבר, אני צריכה לדמות. אז אנחנו מדברים. כן, צריכה לדמות. לא, מדברים לדבר תוך כדי שמדברים. אל תקשיב. אל תשתוק. טוב, די, קומי. נו, נדבר יותר בקול. המוסר, המוסר בעצם קיים, הוא חיצוני. הוא חיצוני, כי באיזשהו מקום, התפיסה הראשונית שלך... מה הסיפור? יש דבר שקורה במוסר, אתה רוצה להאמין לו, תאמין לו, יש לזה יתרון.